שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום רביעי, השישי ביולי 2016. אז ככה, ימים אינטנסיביים חוזרים אלינו שוב, אנחנו עם שמש במולות לפלוטו, ימים שבו אנחנו מרגישים שהעולם משתנה ואנחנו צריכים להגיב, השינויים האלה יכולים להיות לא נוחים, השינויים האלה יכולים להיות אינטנסיביים מאוד, והם משנים אותנו, הם משנים את מה שאנחנו עושים, הם משנים את איך שאנחנו עושים דברים. צריך לשמור על קור רוח, לא לתת לדרמה ולמתח להשפיע עלינו בריאותית. זה זמן שהוא מסוכן בריאותית, הוא מסוכן ללב, הוא מסוכן למוח, מבחינת לחץ דם, שבץ וכאלה. אז כל מי שיודע שהוא רגיש בעניינים של לב ושל לחץ דם או מוח, צריך מאוד לשים לב בימים האלה. ובקיצור, לא לתת לעצבים להשתלט עלינו, לא לתת לדרמה להשתלט עלינו. יהיו שינויים שיקרו, ואנחנו לא צריכים לתת להם להכתיב לנו את המצב רוח. פשוט צריכים לשוט בים שניתן לנו, אבל כמובן לא לאבד את העשתונות. וזה אתגר, אין ספק שזה אתגר, וזה אתגר שיכול ללמד אותנו כמה אנחנו עוצמתיים, כמה אנחנו חזקים. Take it easy בימים האלה. השמש נמצאת בזוויות יפות לדרקונים, ככה שאם אנחנו עושים דברים נכון, אנחנו יכולים מאוד מאוד להצליח גם כן בימים האלה, ואנחנו יכולים לקבל עוצמות בימים האלה. לא לוותר, לא לוותר ולעשות צעד אחד כל פעם, ממש take it easy. מחר, סליחה מחר אני אומר, אתמול, היום, השמש הירח באריה, במשולש לשבתאי, זה בוקר מצוין לעשות בו דברים שקשורים לעבודה ולקריירה, וזה ממשיך איתנו מהבוקר עד השעה 2-3 ככה בצהריים. יש 150 לנפטון, טיפה אחרי, מה שאומר שאנחנו צריכים לשים לב לא להגיע למוד קורבני, לא לעשות יותר מדי דברים עבור אנשים אחרים, ולהישאר ריקים ומותשים בלי שעשינו משהו למען עצמנו. לזכור לשים את עצמנו במקום מספיק גבוה בסדר עדיפויות כדי שלא נגיע להתשה הזאת. ולשמור על מוח גמיש, 150 לפלוטו בלילה, המוח שלנו חייב להיות גמיש, הרעיונות שלנו לא להתקע עליהם היום, לתת להם להשתנות, יש לנו סכנה פה להיות אובססיביים. אז זהו, זה מה שיש לנו, סליחה, יש לנו עוד משהו מאוד חשוב, ונוס במרובה לאורנוס, זמן שבו אנחנו יכולים להתאכזב מהר בתוך המערכות יחסים שלנו, להשתעמם מהר ולרצות משהו חדש. חידוש הוא דבר טוב, אבל תזכרו לעשות אותו בצורה נקייה, כנה, טובה, ולא בצורה לא אתית. אז תודה רבה שהקשבתם, שיהיה לכם יום כיפי ומוצלח, ואני אהיה פה גם מחר, כאן בועז פיילר, להתראות.